בוקר טוב. היום נלמד להשתמש במתקן החתירה. נניח את כפות רגלינו על המדרכים. נשב על הכיסא. נוחז בידיות האחיזה ונחל לחתור. עבודה על השריר הרחב גבי, חיזוק הזרועות ושרירי הבטן. משך העבודה המומלץ, צעירים עד 15 חתירות, מבוגרים עד 8 חתירות. שימו לב, בשעת הפעולה אין אנשים בסביבת המתקן. כפי שניתן לראות, המתקן מיועד לאדם אחד בלבד. עבודה מהנה.